אני חוזר בקיצור מה שדיברנו היום. היום דיברנו על שני דברים. דבר ראשון, בניסן היה צריך להיות גאולה. כתוב בניסן נגלה, נגלו... עם ישראל. עם ישראל. בתשרי לכל האנושות. זה תלוי איך אפשר. נו, זה תלוי במחלוקת. מה? תלוי במחלוקת, מתי זה נגלה. כן, מחלוקת. אז אני הסברתי כמה פעמים הפסדנו את הפסח. אבל סדר הוא ככה, קודם לים ישראל, אחר כך לכל האנושות. לא משנה. זה לא משנה, זה לא מספיק, ברור. אני דווקא רוצה להסביר אחרת. יש כאן נקודה הפוכה, מה שאני אסביר בקיצור. אנחנו הסברנו ככה, פסח נגלו ופסח עתידים נגאל. הפסדנו את הגאולה כבר הרבה פעמים בפסח. איפה? אחד זה חזקיהו. כן. חזקיהו לא אמר שירה, זה היה בפסח. גוג ומגוג היה צריך להיות סנחריב. מה קרה שם שונה, עליל? לא. הרבה קריב מפרש את זה פירוש יפה. הוא אומר, הוא לא הבין את המשמעות ההיסטורית. הוא חשב שזה עניין מקומי, ולכן הוא לא עשה את המהפכה הגדולה של חטא הימים. Don't make the revolution, חזקיהו. It's not recognized. זה את ההיסטורית הזאת, הוא לא הבין שזה משמעות היסטורית. זה אחד. הוא היה הראוי להיות משיח, הוא עצמו. מה הכוונה השרה? הוא היה להמציא משהו, שרה חדשה, מה הוא... אמרנו, הכרה חדשה שהמציאות היא השתנתה, ויכולים להביא את המלכת הימים. הוא פירש את זה בתור נס מקומי מגיד. עסק הוא מרגיל. הוא לא הבין את המשמעות ההיסטורית של הדבר. שניים, בבית שני כתוב, גדול יהיה הבית הזה, כתוב שהבית האחרון, זה יכול היה להיות הבית האחרון, גאולת ישראל, אבל, כמו שגמרא אומרת במסכת ברכות, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמך קניתה. Two times say, אז זה השם. עד יבוא עמך השם, עד יבוא עמך קניתה. ראויים היו ישראל להיות ניסים כמו בגאולה ראשונה, אלא שגרם החטא. איזה חטא היה? אז הזוהר אומר, נשים לחיות, שניסו את הרוגת היה, זה גרם את החטא. אבל הגמרא ביום ממשמע שלא באו, זה הבעיה שגרם החטא. הכוזר אומר זה מפורש, הכוזר עושה קליר, זה ביג סין, זה דון קיים. עזרא. הם לא באו בזה. וגם היה שם שני דברים בפסח. מה היה בפסח? תלוי את המן בפסח ובהתחלה בבית. כבר היום. כבר היום אומר שלא באו כולם? שלא באו כולם, אז זה יש הטענות. והכוזרי לומד על פי זה שזה היה אחר. שבאו רק חלק. עזרא היה צריך להילחם עם כל מיני מקומות והם לא באו, קילל אותם, יש הרבה מסוגים. כמה היה אחוז? 49 אלף מ... לא יודע, אני לא יודע. כמה לא באו? לא יודע. זה לא אחד מחמישה כמו שהיה בישראל? לא, לא. לא יודע. אז מי טוען שזה אנשים לחליות זה עזרא ככה? לא, זה הזוהר. הזוהר אומר ככה. שזה החטא. שגם החטא של בית המקדש לא היה שלם. אבל, אז יש לנו שם שני פסח. פסח אחד היה תליית המן. זה היה הכנה לבית המקדש, אבל לא מספיק הכנה מצידנו. נשארנו בפרס, לא עלינו לארץ אחרי זה. הנסת וההחמצה השנייה היה עזרא. עזרא יצא מבבל בניסן, באלף ניסן, הגיע לארץ ישראל באלף. אב, וואי א' אב, אכלנו בליל שער פסח, אבל לא יודע אם כולכם אכלתם, אני אכלתי, ביצה. למה? אותו יום זה סמי תשע באב. תשע באב, כי הגאולה, זה החורבן הולכים ביחד. Redemption, the same meaning, what was the destroyed the temple, was born משיח. וגם זה, אפילו רב עקיבא, כשהוא ראה את השואה לעצם בית קודש הקודשים, הוא ציפה על הנבואה של הגאולה, של זקנים וזקנות בחוצות ירושלים.
older people and young people. למה? למה זקנים וזקנות? זקנים, this is seeing the past. Youth, the future. ירושלים זה הנצח, זה אינטרנט, זה הנצחיות של ההיסטוריה. זקנים וזקנות מחוצות ירושלים הם מסמל את העבר. ילדים וילדות מסמל את העתיד. ולכן בירושלים היום יש הכי הרבה זקנים יהודים. אחרי מאה, הרבה יהודים אחרי מאה, ירושלים. והכי הרבה ילדים וילדות בירושלים. אז זהו אחד, הפסדנו בבית שני. עכשיו דיברתי עוד פסחים, פסח של תו של חטא. היה צריך לבוא משיח, מדוע? כתוב בספרי הקבלה שתשח זה זמן של משיח, מדוע? אדם, המילה אדם, זה שלושה תקופות. תקופה אחת זה אדם הראשון, זה א', תקופה שנייה זה דוד המלך, זה ב', ג' מ' זה משיח. בין אדם הראשון לדוד המלך היה 2584. תחתים את זה. מלך המשיח? מה? מלך משיח. היה צריך לבוא בתו של חטא. אמרתי גם כן, אמנם מחזת המדינה הייתה בין שבוע לפני חנוכה, באומות המאוחדות. אמריקה לא תמכה מיד, קודם לרוסיה, אחר כך אמריקה הצטרפה. באום, 45 דקות, in the United Nations, the ambassador of the United States, he gave a speech why not to give the land to Israel. But in the end, when he was finished, ולכן, because Israel elect Israel, because he get a telegram the last minute, טרומן שלח לו מברק ותצביע בעד. אחרי זה היה מאוד מעניין לעצור את ההיסטוריה הזו. שהנציג האמריקאי דיבר 45 דקות נגד מדינת ישראל. או מתי? באום. בחשוון? בחנוכה? בכסלו. בכסלו. ואז, אבל הוא סיים את הנאום שלו ולכן אנחנו מצביעים בעד. מה היה, מה משהו? הוא קיבל מברק. תוך כדי נאום, קיבל מברק להצביע בעד. ממי? נדוד מטרומן. הנשיא טרומן. זה היה נציג, לא היה טרומן בעצמו. טוב, זה היה נציג. אבל הם חזרו בהם. אמריקה חזרה בהם בגלל שהסבירו לטרומן איזה שטות עשית. לתמוך במדינה לא קיימת כקיומית שלא קיימת. גם החזון איש לא הבין שהמדינה תחזיק מעמד, אף אחד לא הבין. ואתה מפסיד את הערבים, יש להם נפט, יש להם מדינות גדולות. וחזר פה. ואז בפסח זכינו לשחרר את חיפה ואת יפו. מה אמר נציג האמריקאי שם? למה הם נגד? בגלל שאנגליה הייתה נגד. אנגליה שכנעה את אמריקה להיות נגד. למה? זה אני לא יודע את הנאום שלו, זה לא חשוב. מה הסבירו? מה אמרו? מה אני יודע? לא הייתי שם. על כל פנים, בפסח אמריקה שינתה את דעתה חזרה. כי בפסח אנחנו התחזקנו. אבל בעיניי היה סמל של כישלון. השיירה שהבקיעה את הדרך לירושלים, הביאה לנו אוכל לפני פסח. כבר לא היה מה לאכול כמעט בירושלים. היה מצור גדול. באו 300 מכוניות, שיירה של 300 מסעיות הביאו קמח לירושלים. זה היה בשבת הגדול, וזה חבל, שבת. נכון, פיקוח נפש, אבל שבת. פיקוח נפש. אבל לא יודע אם היה אפשר לעשות את זה ביום שישי או ביום חמישי או ביום ראשון, לא יודע. אני מרגיש כזה סמליות של לא יצלח. אני מרגיש ככה. שהשיירה של שבת זה היה כאן בקרבן עכשיו אסס. משם
זה היה תשח. אחר כך, אולסו, זה ששת הימים. אולי גם שם הפסדנו. ששת הימים... סליחה, סליחה, שאני מפעיל להזר, מה? הבריטים נתנו את המנדט, נכון? עזבו את המקום הזה. לא עזבו את המקום. הם רוצו להישאר כאן. אני לא עזבו את המנדט. מה היה כל בלפור? רב סיפר כמה פעמים. בלפור נתן רשות לתת את היהודים, זה זה. בלפור הציר הצהרה, אבל האנגלים רצו לשמור את זה לעצמם. לכן הם השקיעו כאן הכי הרבה כסף, מכל המקומות שאני יודע שהיה תחת שלטונם. פה הם השקיעו הכי הרבה כסף. הם בנו את המדינה למעשה, את התשתית של המדינה, את היסוד. בגלל שהם רצו את זה לעצמם. לא היו כזה סנטימנטים אחרי שואה, לתת ליהודים משהו, זה... שום דבר. זה העולם, לא אנגליה. אנגליה הייתה ראשית גדולה. וזה היה ברכה גדולה הראשית שלהם. זה אילץ את האנגלים לוותר על המנדט. לתת, לשלוח את זה לאום, ובאום החליטו לתת לנו מדינה. זה החסד של הקדוש ברוך הוא. מי שמבין את כל הצרות של הקדוש ברוך הוא, שזה רק לטובה, יכול גם פה להתפעל מזה. הרוסים היו בעד מה שאני יודע ש... הם רצו לגרש את האנגלים. כן, סתם אמר שזה... גם הם היו סוציאליסטים היו, בגלל היה שמאלני. הם חשבו שזה יהיה מדינה קומוניסטית. כמה נגידים היו סוציאליסטים. ששת הימים, the six war day also was the time of משיח. מה הפסידו? בשבועות הלכנו לכותל, אבל המון ישראלים באו בחוניות לכותל. זה לא היה פסח, זה לא עזבת פסח, אז שבועות. זה time of... בשבועות? בשבועות הלכו לכותל, והרבה יהודים באו ברכב גם כן לכותל. לכן אני חושב שהפסדנו, כי חג ושבת זה עניין אחד. מייבי, אבל זה כבר לא הפסח, לכן לא הזכרתי את זה ממש, רק... זה גם כן, היה זמן של משיח, כי איפה אני יודע שזה זמן של משיח? כתוב בראשית. בראשית, open, the second verse of the Torah. בראשית, גנסיס, זה בגינים. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, עושה זה מדרש, והארץ הייתה תוהו זה בבל, בוהו זה מדי, חושך זה יוון, על פני תהום, מלכות רביעית, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה מלך המשיח. פשוט סליחה, אני אפחת לא יודע איפה אני, רגע, קפצתי. רוח אלוקים מרחפת. Fly over the water, מרחפת על פני המים. Also, the vegetable, you know what's the new patent? In Israel, the vegetable. What is without seed, green, covered in greenhouses, not our world, without world. What? Incense? Yes, yes, yes. You know, this is a new patent. Israeli patent. Because they plant it in the greenhouse, so you need very little spray to put on this, much more healthy. Without spray, almost without spray. מתי זה הגיע גם כן? תפשינון. תפשינון, this is 1990 was also the time of Mashiach. And
פסח, פסח קיים זה ושבל. בפסח בא הירק הזה, מה זה חשוב הירק הזה? החיים הקדוש אומר, בפרשת השבוע, זה ביקל פרשת ישראל, וואי, זה ביקל פרשת, וואי זה לס פריות, are more good in the incense, instincts in the vegetable. Because this is a symbol of bad atmosphere. Spirit of bad atmosphere. ירידה, כשיש ירידה רוחנית, אומר הרב חיים הקדוש, שיש יותר חולאים באוכל. אז הגמרא אומרת שמשיח לא יבוא עד שהדגים בים לא יהיה דגים גם לאכול. איך זה יכול להיות שלא יהיה לאכול דגים? כי יהיה מעלה תולעים בדגים. If you know the parasites in the fish, I don't know if you know the full parasites are in the fish. Yes, I heard. So, לא אכלנו, היה תקוף, also in the water pool, or the fish water pool, are lices, fish lice. Okay. Well, till they find a way to make clean the fish from the lice. We don't eat a little, a few weeks before, 50 years ago, we not eat fish. Till they find a way to make clean the fish. The tafshinun. The Pesach, tafshinun, was the first vegetable, the letters. So every, kol shana, chasa, you must check it from home. It was full job to clean it or to check it. פסח תפשנון, אז ככה, מרח, שש הימים היה גם מה של המשיח. למה? מרח ידעה, המילה מרחפת זה תפשין כפה. והזוהר גם כן אומר, לעת ערב יהיה אור. ערב, אם אנחנו מורידים את הערב, 272, 272, from the 6,000 of must be the world, in this history, ההיסטוריה שלנו היום זה 6,000 שנה תהיה. אז ערב, אתה מוריד 272, אתה מקבל תפשין כפחת. לקראת תפשין כפחת היה צריך לבוא משיח. אבל גם אז החמצנו את ההזדמנות. היה ששת הימים, קיבלנו את ירושלים, קיבלנו את הכותל, קיבלנו הרבה שטחים בארץ ישראל, הפסדנו. למה הפסדנו? שתי סיבות, אני חושב. אחד זה אי שמירת שבת, שטיולים בשבת. לכל המקומות החדשים שכבשנו, נעשו בשבתות. שניים, תלין את זה בכוחי ורצוני. היה סיסמה מטורפת, ישראל בתר בצהר. אחר כך, בתפשין נון, שהתחילה עלייה מרוסיה. זה ראה שם, כסטארט קיים, אופן, זה די גייט, עם 90, 2090. This year also, the afternoon of the 6,000 years. חצות היום היה בתפשינון. מה היה בפסח שתפשינון? הגיע חסה מתולעים, לשוק. תפשינון. תפשינון היה חסה, פעם ראשונה שהגיע לשוק בצורה טורפת. וזה הסימן לפי הרחיים הקדוש, פרשת השבוע, דבר מעניין. הרחיים הקדוש מסביר מדוע יש תולעים יותר בתקופה האחרונה, אומר, בגלל שניזם האוויר, האטמוספירה הרוחנית התקלקלה, אז יש יותר תולעים באוכל. כך אומר. מי מי אומר זה? הרחיים הקדוש. אומרת הגמרא, אין בן דוד בא עד שיבקשו דג לחולה ולא ימצאו.
איך יכול להיות שלא יהיה חדג לחולה? חולה מקילים כמה שאפשר יותר, כי זה שעת הדחק. בדג אין בעיות של שחיטה, אין בעיות של טריפות. מתי זה היה? אחרי שבאו אליה מרוסיה, מתי הכותל תוציאו את הולעים בכלל? זה התחיל, העלייה לרוסיה התחיל בתו שלנו. שנת 90. 90. באותו שנה בפסח. באותו שנה בפסח היה... הגיעו הירקות אל התולעים לשוק בהמון. פעם ראשונה. בהיסטוריה שזה היה פסח הראשון ש... של ירקות ללא חרקים, של חסלת. עכשיו, השנה התחילה הנפט, הגז, לא, הגז בפסח לזרום בצינורות. זה גם כן מראה על הברכה של עם ישראל. כתוב, כי אלמי חדוביך, זאת הברכה. אומר רש"י, מה זה אומר? מצאו גז פה בארץ? משהו? מצאו גז בכמויות עתירות. איפה? בים סוף. בים התיכון. ים התיכון. בפסח זה התחיל לזרום לארץ. עכשיו. פסח השנה. וזו ברכה גדולה, כמו רש"י, והגויים שמו לב לפסוקים. שפוני תמוני חול, כתוב שפע ימים ינקו, שבים יהיה לנו שפע. איפה זה כתוב? אז לא זה כתוב. זבולון היה... זבולון היה העניין הזה של... מחזיק התורה. לכן כתוב, שמח זבולון בצאתך, יששכר בא עליך. ושם באותו פסוק כתוב, שפע ימים ינקו. ושפונה את מלך עוד, שפע ימים ינקו. אמרנו, כמה פעמים כבר הסברנו את זה, שהשמות של הגז מדהים. אחד זה תמר, ושני זה לוויתן. לוויתן עוד איך שאפשר להבין, אף פי של לוויתנים אין כאן, זה בכותל. אבל תמר בים זה בכלל משנה מאוד. זה בדיוק כתוב על הים. יש שני מרבצי גז, אחד קוראים לו תמר, והשני קוראים לו לוויתן. כן, איפה כתוב? בנבין כתוב, מה איפה כתוב על ה... שבתוך ים אנחנו... בשפע, בזאת הברכה, בדברים למד ג' כתוב שתהיה ברכה, והגויים מאוד משתגעים על כך. הם רואים את זה בעליל, הם מתפעלים מאוד מהברכה הזאת. יש שם מילה ים, וזאת הברכה כתוב, מילה ים. שפע ימים ינקו, שפע של הבימים. אני אמרתי, שמתי לב לשם, לשמות יותר נכון. חז"ל אומרים, אל תקריא אשר שם שמות בארץ על השמות. ובהבנתנו השמות היום זה שמות. מה היה? שמות תמר, מה זה שייך ללב ים תמר? אבל אמרתי, זה בא לומר לנו שכיוון שזבולון מחזיק את התורה, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו ברכה. זאת אומרת, תמר אומרת הגמרא בפסחים, למה הקדוש ברוך הוא הגלה אותנו לבבל? כי בבבל יש הרבה תמרים, נאכל תמרים ונלמד תורה. שאכילת התמרים תביא לתורה. זאת אומרת, תמר מסמל לימוד תורה. מי אדם נתן אותו שמות לגס? מי נתן שמות? מי שעסק בזה. אנשים לא חשבו הרבה. אחד זה היה בגלל שהנכדה שלו קוראים לתמר. זה שהגיאולוג, אני יודע מי זה קרא לזה תמר בגלל הבת של הנכדה שלו. לא משנה, אבל אני אומר שמשמיים הכל מכוון מלמעלה. תמר מסמל לנו את זה. ולוויתן אומר רגע ומבין, אז התפשטות החוכמה. זאת אומרת, כאילו שזבולון שמחזיק את התורה, זוכה לברכה של הגז בים.
עוד יותר כתוב, כי ימיך דבריך אומר רש"י, יהיה ברכה כל כך בארץ ישראל, שכל הארצות יקנו את בגלל הברכה, יבואו לקנות בארץ ישראל, אז כל הכסף של העולם יגיע לכאן. והכלכלה של ישראל הייתה חזקה מאוד. מה קרה עכשיו? בשבת פתחו את הגז, משוגעים האלה. זה שיגעון, למה אנחנו לא יכולים לחכות 24 שעות? זה סמל, כמו שאני אומר לכם, אני מרגיש שהשיירה שפרצה לשבת, אותו דבר גם מחשת הימים, אולי גם כן, זה המלחמה נגמרה בשבת, תוך חילוש שבת, בששת הימים שלא נזכר גם כן, היה בימים שבת. המלחמה על סוריה התחילה ביום שישי ונגמרה בשבת בבוקר. שיהיה בסך הכל שני. שישים. כן. שבת, עוד פעם, זה היה... טוב, מלחמה על שבת מילא, כי זו מלחמה. אבל כל התקשורת וכל הפתבטים. זה היה בשבת. אותו דבר, אני לא יודע גם כן. יש לי גם בעיה עם הכור האטומי עכשיו. עכשיו אני שם לב, אז הבעיה עם הכור האטומי. זה אטום רק טעם, אבל זה דיסטרוי בשבס. זה בדימונה מה שיש. אה? בדימונה. לא, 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 לא. את הכור האטומי, יודיין תמוז קראו לזה. הכור האטומי, שפיצצנו אותו בעיראק. אה, בעיראק. זה היה בשבועות, בזמן של משיח. יודיין תמוז, הוא רצה לעשות לנו יודיין תמוז חדש ואנחנו פיצצנו, אבל היה חילולי שבת גם. מילא זה לפצץ את הכור, אני מבין, זה פיקוח נפש, אבל... אחר כך התקשורת, לספר את זה לעולם בשבת עצמו, זה כבר כואב לי. נפט אין לנו בארץ, נכון? מה? נפט אין לנו. יש. יש? איפה זה? זה באותו מקום לקום, מהפסוק הזה. לא, יש מצאו את מקור נפט בארץ? יש בארץ, יש נפט. יש בחלץ, לא הרבה, אבל יש שם. בגבות עולם גם 450 חביות כל יום. אבל אתם אנחנו תלויים מהערבים, נניח כמו כולם, או לא, אנחנו לא תלויים מהערבים. עוד מעט לא, עם מגדל הגז. כתוב ככה, על יוסף, יוסף אמר, עבור את הזרוצו מנגד גבות שמש מראש הרקד, מנגד גבות עולם. הם אומרים שהרבי מכבד אמר להם לחפש שם בשטח של יוסף, והיד ראש העין למצאות של נפט. יש נפט. לא כמויות גדולות, כל כך, 450 חביות ליום. איפה זה? ראש העין, זה היה בטח תקווה. מתי זה מצאו? כל פנים שואבים נפט משם. אז הגויים מתפעלים מאוד. אני אומר, אנחנו הפסדנו את המשיחים כמה פעמים. גם השנה מפריע לי, שאת הגז, הברכה של הגז, התחילו בשבת. וזה סמל אצלי, אולי הם גויים, לא יודעים מה שהם עושים, העובדים שם. אבל עצם הדבר ששמעון פרס אמר לרב עובדיה שמצטער על כך, שיש להצטער על כך, שהתחיל בשבת, שזה לא נכון. שמעון פרס עכשיו אמר לו? לרב עובדיה היה עצם אחד. הוא הצטער על זה שהוא אמר לפחות שיש להצטער, משהו כן, זה, הוא ביקר את הביקורת, את הביקורת הזה, למה היה עצם בשבת. אפילו שמעון פרס הבין שזה לא יפה. אז זה מה שאני רוצה לומר, שכשאנחנו הכל תוך חילולי שבת יש כאן. אז אנחנו, בשביל זה, שבת זה הברכה שלנו והצלחה. לכן אני אומר גם כן, אני נסעתי באוטו עכשיו על הישיבה, שמעתי שם לגלוג ארוך על שר האוצר החדש, לפיד. Okay. ומה לפיד דורש? ולקצץ בתקציב הישיבות, כל הזמן התוכנית שלהם לקצץ. אז כבר הכלכלה שלנו מתערערת, כבר לא כמו שהייתה. אז זאת אומרת, גם השנה אני מרגיש שהיה זמן של משיח בפסח, הפסדנו. הגויים, ואז אני אוספתי עוד דבר, שאלו אותי למה הגויים מתלהבים ואנחנו לא.
אז קראתי את הטילים, אז יום רבה גויים יגדיל השם לעשות עם אלה, ואז כתוב יגדיל השם לעשות עם אלה, אחר כך אנחנו נבין שיגדיל השם לעשות עם אלה. זה מה שאני דיברתי, שהגויים מרגישים תמיד, מרחוק מרגישים יותר טוב מאשר אדם נמצא בתוך העיר. לא רק זה, גם לגויים זה מהפכה, כי הגויים תמיד ראו אותנו מסכנים, בזויים ואומללים. פתאום אנחנו הופכים להיות מהחשובים בעולם, זה יוצר אצלהם מחשבות חדשות על הנצרות שלהם, על הטעות שלהם. כי הנצרות הייתה בנויה על שקר, שהיהודים סובלים רק בגלל שלא רוצים לקבל את השקר שלהם. עכשיו שהם רואים שזה לא נכון, יש לנו מדינה ומדינה פורחת ומצליחה יותר ממה שהם, אז הם מתחילים לשנות, יש לזה חשיבות גדולה מאוד. אפילו על הנשק שישראל, השם נתן לנו ספר למצוא את הנשק. כיפת ברזל וחץ. אז תסתכלו כאן. פסוק כ"ט. מי כמוך עם נושב בשם, מגן עזריך, ואשר חרב יבטיך, ויקח אשור אויביך לך אותה ותמות דברו. כתוב ככה, וזאת הברכה. הקדוש ברוך הוא שהוא עושה את הכל. גם היום היה טילים, השדרות. הכל נופל בשטח פתוח כמעט. זה לא נורמלי שכל הזמן זה נופל בשטח פתוח. מי כמוך עם נושב השם, זה הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. ואשר חרב, אז למה צריך חרב? למה צריך כיפת ברזל? למה צריך את החץ? וואי מינית. אם זה anyway, זה קדוש ברוך הוא פרוטק, אז וואי מינית. שמעתי בשם הרב אברמסקי פירוש מאוד מעניין. אשר חרב, גאוותיך, to have a little honor, you can be a proud also. גאוותיך זה גאווה. יהיה לך פשוט, שיהיה לך קראת כבוד. זה נותן לנו הרבה כבוד. אובמה שבא לארץ, מה הוא הראשון? את החץ ואת הכיפת ברזל. זה ההגנה של עם ישראל, זה הכיפה, וזה הברזל האמיתי שלנו. לכן אני ציינתי תמיד את כשכיפת ברזל התחילה לפעול בהצלחה, נכנסו שלוש כיפות לביטחון הלאומי. יושב ראש הביטחון הלאומי זה עם כיפה, ראש השב"כ זה כיפה, וסגן הרמטכ"ל זה כיפה. ראש מה? מי? יושב ראש מועצה לביטחון לאומי, יעקב דרור, עמי דרור. יהודי דתי. ראש השב"כ יהודי דתי, וסגן הרמטכ"ל יהודי דתי. אז כיפת ברזל התחילה לפעול בהצלחה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הכיפה זה הברזל. הפסוק הוא מאוד מעניין, ואשר חרב, אז למה צריך חרב אם הקדוש ברוך הוא שומר עלינו? שיהיה לנו גם כבוד, כי הגויים לא רואים את לגמרי, לא תמיד רואים את הסייעתא דשמיא, הם מבינים, אבל כשאנחנו מייצרים דברים, we find patent of prototic, as this give us very much honor in the world. זה כולם זה כיפה סרוגה, כל מיני שלושה. כן. עדיין אנחנו עוד לא זכינו להיכנס שלנו היה שותף לאבי המסלע לפני 30 שנה בערך, שפיצצנו את כל המערך הטילים של רוסיה וסוריה. היה בן דוד שלי השותף שם. הוא בחור ישיבה, חבר כך. אין לו שום... כל הלימוד שלו זה מעצמו.
איש מחשבים, הוא היה שותף 7 שנים, הוא עבדו על הפטנט הזה. עכשיו גם כן, 2 בנות עזרו לשדרג את כיפת ברזל, 2 בנות חרדיות. זאת אומרת, יש לנו כן שיר חלק בכל הדברים האלה גם. כך סיפרו לי, הרב גולדשטיין סיפר לי ששתי בנות בסמינר של גאוניות באלקטרוניקה עזרו לצה"ל לפתח את, את הכיפת ברזל עכשיו. הם הוסיפו הצלחה לזה. הם מומחות במחשבים? באלקטרוניקה. מחשבים, אלקטרוניקה היום זה מחשבים בדרך כלל. ילדות, בנות סמינר. זה מעניין מאוד. אבל גם זה לא אצלנו להתפרסם, להתפרסם בעיתון מזרחיסטי דווקא. אנחנו, אצלנו... איזה סמינר, יודעים, לא? כן, לוסטיק. כך הוא סיפר לי הרבה כמו ש... זה מה שאני פה מעניין כאן, אבל הבעיה הכואבת היא, היה זמן של משיח. הגז זה סימן של הברכה של השבור נותן לנו, אבל עכשיו בדיוק עשו את הטיפשות הזאת בשבת. לכן... מה היה בבדות שלכם? הוא היה בסוריה, זוכר מתי זה? לא, הוא... כשהפציצו את כל הטילים של סוריה, 19 צוללות טילים, פיצצה בבת אחת. כן, מתי זה? לפני 20 וכמה שנים. בסוריה? לפני 30 שנה, כן. לפני 30 שנה. לא זוכר. לפני מלחמת לבנון השנייה, הראשונה. אתה לא היית בארץ הבאי. אני לא הייתי בארץ הבאי, כותבים על זה, זה אני אומר. לא, זה... כבר לא שמים לב לניסים הגדולים שכאן קורים. כל כך הרבה ניסים קורים ש... רק מי שיודע את ההיסטוריה יודע את החשיבות שלהם. לפני לבנון הראשונה. או באותו זמן. 19 צוללות טילים של רוסיה. אני חושב שגם חיילים רוסים היו שם. וישראל פיצצה את הכל ביום אחד, חוץ 18 ביום אחד. 18? צוללות טילים פיצצה להם ביום אחד, ואת השני למחרת. אז הבן דוד שלנו היה שותף לזה. למד ישיבה, בחור ישיבה לשעבר. הוא קיבל, הוא והקצין השני קיבלו את פרס חיל האוויר הזה, על הנס הזה, מה שהקדוש ברוך הוא עשה ידע. אני מאמין שבגלל שהוא היה שם בחור ירא שמיים, יהודית בן ישיבה, לכן זה הצליח. הוא מומחה במקשרים. כן. אז זהו מה שרציתי להגיד לכם היום.